אורייט, אז אנחנו רגע עומדים בעמידת מוצא, עמידה ריקה ווג'י, קצת מרככים את הברכיים, קצת את הכתפיים, נשים לב שהגב התחתון עגול, המינגמן, שער החיים. הידיים תלויות. אני אקח ממש חצי דקה לבדוק איך אנחנו מתחילים ומתחילות את התרגול, כדי שאחר כך נוכל להשוות ולהבין מה השתנה בגוף, בצ'י, באנרגיה, במודעות שלנו, בחיבור. יופי. אז נפקח עיניים ונתחיל לעשות סיבובים של האגן. אפשר לשים ידיים על המותניים ולמתוח לקצוות, שמאלה, אחורה, ימינה, קדימה. ושימו לב לשמור את הראש מעל הלב ולהזיז רק את פלג הגוף האמצעי שלנו. אנחנו רוצים ככה לשמור על איזשהו סנטר. אז אפשר לשחרר ידיים ולהמשיך את הסיבוב, לעשות ספירלה גדולה. אנחנו סוגרים שפתיים, נושמים דרך האף, לאורך כל התרגול. צד שני. ולנסות להיות ככה כמה שיותר בתוך העיגול, להרגיש את המתיחה בכל מיני קצוות. אז בעצם ההנאה של האגן זה יסוד המים, זה קשור לכליות, לשלפוחית השתן, לצ'קרה השנייה, לאיברי מין שלנו. וזה אוקיינוס של רגשות במים. אנחנו רוצים רגע לפתוח, להניע, להזרים. ומפה נפתח קצת פיסוק ונעשה שמיניות של האגן. אותו יסוד, יסוד המים. הוא כזה משתתף לך בזקן. אז זה בסדר מה שהיה עד עכשיו? זה היה כזה רישור, היה בסדר, פשוט שמור לשרוש כזה קצת של אנחנו רוצים להיכנס לתוך הקווה, לתוך אזור של המפסעה, הגיד שמה. שימו לב, רגליים מקבילות, כמו אצלי. הלהב החיצונית מקבילה ללהב החיצונית. ואם צריך להקטין קצת את הפיסוק, אז בסדר, בדיוק, יפה. והברכיים עובדות והאגן מכוון אותנו. ואז שימו לב, אנחנו פה מתכנסים פנימה. השמיניות הן שמיניות ייניות. להכיל, להתכווץ. ועכשיו אנחנו עושים צד שני, שמיניות יאנגיות. נפתחים. עכשיו זה 100 בעונות אל העקב, 100 בעונות אל העקב. אנחנו ממשיכים להניע את הדם באזור האגן, לפתוח את הצומת הראשית הזאת שנקראת הדנטיין התחתון, שי הדנטיין. אוקיי? נהדר. ואז אנחנו מקטינים פיסוק, מחממים את ברך ימין משני הצדדים שלה, משפשפים טוב עד שאנחנו מרגישים חום בכף היד בלאו גונג, ואז מאחורה ומקדימה נזרים לשם את הדם, נעשה ושחרר את זה. רגל שנייה, שפשף טוב משני הצדדים, מאחורה ומקדימה. ונשחרר את זה.
ניקח כפות רגליים ביחד ונעשה סיבובים של מפרק הברך. שני סיבובים שאיפה, שני סיבובים נשיפה. שימו לב שהסוליה של כף הרגל דבוקה לרצפה ושהיא לא רוקדת. אם היא רוקדת תקטינו את הטווח ותשמרו על הברך. נחליף כיוון. שני סיבובים שאיפה, שני סיבובים נשיפה. ונעלה. יופי. נפתח פיסוק, נכניס אוויר, שאיפה. נשיפה, נוריד את זה. שוב נאסוף צ'י של השמיים, קודם הגוף עולה, ואז הידיים, הגוף יורד, והידיים יורדות. עוד פעם אחת, ונכניס, נמלא את הריאות שלנו. כתפיים נשארות רכות, והצ'י יורד. הגוף נהיה כבד ושוקע למטה. נהדר. לאט לאט נעביר שיווי משקל לרגל שמאל, נראה שאנחנו יציבים, יציבות. נרים את הברך ונעשה סיבובים של מפרק הקרסול. אפשר לשים את המבט קדימה ובית החזה פתוח, הלב פתוח. צד שני. יופי, סיבובים של מפרק הירך. ותראו כמה זה מחזק לנו את היציבה, את כף הרגל שעומדת, את השיווי משקל. צד שני. הנה נעשה את זה שבוע, שבועיים, 3, כל יום קצת, הרגל תתחזק. זה ממש מונע נפילות בגיל מבוגר, כשכף הרגל מספיק חזקה. נחזור אל האמצע, נקמוץ את הבעונות שלנו, נזרים לשם דם וגם את האצבעות, ואז נפתח. נפרוס אותם ונסגור ונפתח. נפרוס ונפתח. נניח את רגל ימין בעדינות ונצעד עם שמאל במקום. נשחרר. זוכרים מה זה עושה? הזריקה של הרגל קדימה. אנחנו מזריקים. כן, זה מניע את הצ'י לכיוון הקצוות שלנו. כמובן שהצ'י והדם הולכים ביחד. אז ככה למי שיש קצוות קרים בחורף, זה נהדר גם בידיים וגם ברגליים. יופי. נשאיר את הברך כפופה ונעשה סיבובים של מפרק קרסול ימין. ושוב מבט קדימה, חזה פתוח, עורף ארוך. כתפיים נמוכות, רחוקות מהאוזניים. צד שני. אפשר להרגיש גם שהבטן, הליבה שלנו קצת נאספת פה. עוזרת לנו לשאת את המשקל של הרגל באוויר. סיבובים של מפרק הירך. נחליף כיוון. ונשים לב מה ההבדל בין רגל ימין לרגל שמאל בשיווי משקל. כמובן אפשר גם לשים אצבע על קיר ולראות שזה מסתדר לנו. לאט לאט לפתח את היכולת לעמוד ולהזיז. נחזיר לאמצע, נקמוץ ונפרוס. נקמוץ, נסגור לאגרוף ונפתח. עוד פעם אחת,
ונפתח, נעמוד על שמאל ונניע את ימין, כאילו אנחנו מדלגים באיזה שדה שיבולים, צועדים. לפעמים מאבדים שיווי משקל, להתייצב. יופי. אז כבר התחממנו קצת, נכון? פחות קר. נהדר. נעשה עוד קצת סיבובים של האגן שלנו, נרגיש אותו עכשיו. נרכך שם קצת, נעצום עיניים, נרגיש את האזור הזה של המותניים. נחליף כיוון. יופי. ומפה נסדר את המוצא שלנו. רגליים מקבילות, ברכיים קצת כפופות. ואנחנו מתחילים שבשבת. אז אנחנו רוצים לטפוח בפלג גוף תחתון קודם. זה אומר באזור המפסעה שלנו וגב התחתון. אנחנו רוצים כל פעם להסתכל על אותה נקודה מאחורינו, ככה שגם הצוואר מסתובב ומשתתף בחגיגה. והסיבוב הוא מתוך האגן, והרגליים יציבות, מקבילות, לא זזות, וכל התנועה, כל ההגה שלנו זה האגן. ואז אנחנו עולים קצת עם התפיחות ותופחים באזור הצלעות. ואז אנחנו עולים לטפוח בבית החזה, גב עליון, כמה שמגיעים. שיווי משקל 50-50 על הרגליים, ואז נרד לצלעות, ממש לטפוח. כן, עם התנופה. הידיים הם כמו ספגטי, רפויות לגמרי. ואז נרד לאזור הגב התחתון. ומפה נלך אל השבשבת שנקראת עקידה. אני מתייצב על רגל אחת, מכופף אותה, פותח את השנייה, וכמו כעקידה. נותן ליד ליפול, ויש איזה מומנטום כזה שמתחלף לצד השני. אני קודם מתייצב ואז פותח הצידה. אני יותר שם לב שהיד נופלת. ואני מרגיש פה בצד איזושהי התכנסות לאזור השרפת. כן. יופי. ועכשיו לנסות קצת יותר לשבת על הרגל שעומדת. יותר על הרגל האחורית, לשבת. זאתי היא כמו ריקה. אני יכול להזיז אותה והסנטר שלי לא משתנה, אז זה אומר שזה רגל ריקה. אני לא נשען עליה וכל השיווי משקל על הרגל שעומדת. יופי, איגי קצת יותר גב תחתון עגול. כן. כן, הרגשת את ההבדל? זה ממש פחות להתכופף. יופי. ומפה אל החסידה, אני מכניס את העקב לכיוון הרגל הנגדית, וסוחט, מסתכל אחורה, מחפש את הזנב שלי. צד שני. ופה אנחנו סוחטים וסוחטות את המעיים שלנו. נושמים דרך האף. אז היום אנחנו נעשה תרגול קצת דינמי.
ומפה אל החסידה נפתח פיסוק, סליחה, לא החסידה, זה היה החסידה, דייג פורס רשת. אנחנו עוברים מצד לצד, שמים לב שיש לנו את הסנטר הזה לעבור, והכף הרגל השנייה לא מתרוממת, ואם כן אז נסדר את הפיסוק שלנו. ואז אנחנו כמו אוזן לכיוון הצד, נופלים כמו בובה על חוט, מרימים רשת, זורקים אותה קדימה ונופלים צד שני. זורקים ונופלים. יופי. ופה אנחנו ממש מותחים את אזור הכליות שלנו. יפה. למעלה שאיפה, למטה נשיפה, למעלה... ממש ליפול, כן. גם הראש יש לי פה איזה קצת כמו הלחי שלי מדלדל והכל נפול, כן. ואני מותח מתיחה צידית. ונעלה למעלה, נשחרר. רגע נעמוד, נרגיש את הגוף שלנו. נרים את הידיים דרך הצדדים, ניקח שאיפה. נשיפה, הגן הולך אחורה, כפיפה קדימה. רגע ניישר את הרגליים שלנו. נרגיש את אחורי הרגל נמתח. פה אנחנו רוצים לעבוד על הערוץ של שלפוחית השתן. ואז אנחנו מכופפים ברכיים, מעגלים את הגב, וקצת עושים כמו נחשים. מצד לצד, שכמות משתחררות. ואז כמו מטוטלת מצד לצד, ראש שמוט, כתפיים שמוטות. יופי, ואז אני מניח את כפות הידיים על כפות הרגליים, לאו גונג על יונג צ'ואן. לוקח 2 נשימות כשאני למטה, ורק בנשימה השלישית מתרומם בגב עגול. לאט לאט, אל תמהרו. אני כמו דוחף עם הרגליים את הרצפה. מתרומם, עורף ארוך ושכמות רחוקות זו מזו. ופה אני מרגיש. נרגיש את התחושות באזור הגב, בראש. שים לב לנשימה שלנו. עוד חצי דקה. רק נעצום עיניים ונהיה פנימה. יופי. נפקח עיניים. נניח כוסות על הכתפיים ונעשה סיבובים של מפרק הכתף. ואפשר גם לשלב את הברכיים. אני יורד ועולה. עם 8 עקרונות התנועה, קדימה ולמעלה, אחורה ולמטה. קדימה צומח, אחורה שוקע. יופי. נחליף כיוון. ונשחרר. נתחיל לנער את הידיים, ותוך כדי נעלה ונרד עם הברכיים.
כאילו אנחנו מייבשים את הידיים ממים. אנחנו מתחילים להזרים דם למעלה ולמטה, כתפיים רכות, לשחרר לסת. אז נתחיל להתרומם על העקבים שלנו, ונרגיש את כמו זעזוע כזה, שעולה עד הגולגולת, מהעקב עד הגולגולת. אז הזעזועים האלה ממש ממש טובים לעצמות שלנו, הם מאותתים להם להיבנות ולהתחזק. בעצם העצמות שלנו נושאות את המשקל של כל הגוף, וזה מלמד אותם שהן צריכות להתחזק ולהיבנות. עכשיו אנחנו קופצים על כל הגוף, עושים ג'קוזי לדם, מערכת העצבים שלנו כמו פותחת סתימות. לשחרר, לקשקש. יופי. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ונעמוד. ניקח שאיפה עמוקה, נכניס אוויר ונוציא. אפשר לעשות את זה שוב, שאיפה עמוקה, נמלא ונוציא. ניקח דקה עם עצמנו, נרגיש את הזרמים, נרגיש את כף היד. נשים לב לנשימה, לדופק. ולאט לאט נפקח עיניים. נעלה ונרד. יחסית נמוך, לא לעלות יותר מדי. והתנועה מגיעה מהאגן. והמבט קדימה, וכל פעם אני כמו פונה עם החזה שלי לצד שני. ואז שתי ידיים לאותו כיוון. עם האגן. ונשחרר את זה. נתמקד באזור האף ונעשה סיבובים של הצוואר שלנו. וכשאנחנו מגיעים למטה, נחליף כיוון. מגיעים למטה, מרימים, ועכשיו נעשה דאבל אינהייל. שאיפה 80%, נכניס אוויר. נעצור, עוד שלוק, ונוציא. שוב, שאיפה, עוד שאיפה, ונוציא. פעם אחרונה, שאיפה נכניס אוויר,
נעצור, עוד שאיפה, ונוציא. נעמוד רגע, נרגיש. נרכך את הפנים. יופי. נפקח עיניים, נשחרר את זה באלכסון. ככה על הקצוות של המרידיאנים. נעמוד שוב בעמידת מוצא. ונעשה רגע 8 עקרונות תנועה. מיין ליין, קדימה, למעלה, צומח. אחורה, למטה, שוקע. בלי להישען אחורה, יותר לשמור על סנטר. קדימה, למעלה. אחורה, למטה. יופי. נשתף את הידיים. שאיפה קדימה, למעלה. פותח. אחורה, למטה, שוקע. מבט נשאר קדימה. יופי. שאיפה. נהדר. אז אפשר לעצום עיניים, לעשות את זה עוד 5-6 פעמים לאט. אתם עושים את זה טוב. והידיים בפייד אין ופייד אאוט. הן כמו מלוות את הגוף, כמו איזה שובל שמגיע אחרי התנועה של הגוף. קודם הגוף יורד, ואז הידיים נהיות כבדות ושוקעות. הגוף עולה והידיים צפות. ואנחנו לא מאבדים את ההשתרשות עם כפות הרגליים. יופי. ונחזור. ומפה נפתח, נרים. נקרב יד, גב יד לגב יד, אנחנו שוקעים. ואז מכניסים את הידיים בשקע של אזור בית החזה. ומוציאים, פרח הלוטוס נפתח. שאיפה, דוחפים עם הרגליים את הרצפה. ואז שוקעים, גב יד לגב יד, ואני מסובב ונפתח. נהדר, עוד פעם אחת. עם הנשימה עמוקה, איטית, דרך האף. יופי. ואז אני כמו פונה קצת שמאלה. הרגליים נשארות יציבות. אני כמו שולף חרב. אני בעצם דוחף עם הרגל הזאת, ואז דוחף עם הרגל הזאת. והידיים כמו נחות מאחורה. ואז אני שוקע עם הזנב, ומרפק אל הברך, מבט קדימה, למעלה, בית חזה נפתח, שאיפה, דוחף עם הרגליים את הרצפה, ושוקע. ואז פונה ימינה, שולף,
שוקע, מרפק אל הברך, הנגדית. בית חזה נפתח, מבט למעלה, שאיפה. ושוב, פונה הצידה, דוחף את עצמי למעלה, צומח, והכוח הצמיחה מעלה את היד, כוח השקיעה מוריד את הגוף, מרפק אל הברך הנגדית, שאיפה עולה, נשיפה יורד, שאיפה מרים, קודם שוקע כמו איזה אוריגמי, ואז מרפק אל הברך. דוחף עם הרגליים, עולה ויורד. יופי, ומפה שוב פותח, ידיים כמו עוטפות את הראש, ואז מרפקים לכיוון השרפת, אני ביין. ואז אני דוחף עם הרגליים קדימה, למעלה, בטח הזה מרחיק בין הידיים, ויורד, שוקע ליין, ושוב, זה נקרא פרח הלילה נסגר. שאיפה, נשיפה, דוחף, יופי. ושוקע. שימו לב, הכתפיים כל הזמן רכות. שאיפה. מכניס אוויר. נעשה את זה עוד פעמיים, לאט, לא למהר. אז הנקודה בשרעפת נקראת הואנג טינג. הואנג זה צהוב, טינג זה קורט, חצר. The yellow court, החצר הצהובה, מקלט השמש שלנו. ואנחנו עולים ומורידים. יופי. ואז ניקח את רגל ימין קדימה. נפתח את בית החזה שלנו, אלמנט המתכת, ואז נעמוד על רגל אחורית, רגל שמאל, רגל ימין כמו מצביעה קדימה, ואני סוגר את הכנפיים, אוקיי? אני פותח, זה נקרא היונה מכה בכנפיה. שאיפה בית חזה בחוץ, נשיפה פנימה. אני אסתכל עליכם. זה צריך שרירי רגליים פה, זה אומר שאני ממש שוב יושב על הרגל האחורית, כן. יופי. עוד פעם אחת. ואז נצרף את הרגל האחורית, וניקח את הרגל ימין אחורה. שאיפה. נשיפה. שאיפה קדימה, שאיפה קדימה לרגל הקדמית, נשיפה רגל אחורית. כן. יופי. אנחנו כמו פותחים את הגוף ומתכווצים וסוגרים, מכווצים את כל האיברים הפנימיים. פנימה, להכניס אוויר ולהוציא. עוד פעם אחת, שאיפה, נשיפה, ואז נחזיר את הרגל, שאיפה, נשיפה, ואז כמו בטן בהיריון, נסדר את המנח שלנו ונרגיע את הגוף. גב יד לגב יד, לצייר את קו האמצע וללטף את העילה שלנו.
צד שני. ולהוריד כמו מקלחת של צ'י. אפשר לעשות את זה בעצימת עיניים, עיגול קטן כמו בבטן. שוקע, ידיים שוקעות. עיגול אמצעי, קו האמצע. ולצדדים. וצד שני, שאיפה, גוף עולה, ידיים עולות. עושה את זה עוד פעם. שימו לב שבאמת הכפות רגליים לא מתנתקות, לא בבעונות ולא בעקב. ואני חוזר למטה. רגע מרגיש את הגוף שלי. כף יד לכף יד. רק מתבונן פנימה. נשחרר. נפתח פיסוק. נניח כפות ידיים על הברכיים שלנו. נעגל את הגב, כמו חתול בסכנה, שכמות לתקרה. ואז אני מיישר את הגב ומסתכל בחלון בין היד לירך. ואני סוחט את עמוד השדרה שלי כמו סמרטוט, ממש מגמיש אותו. מניע שם את הדם. תזכרו את המשפט, You are as old as your spine. ואנחנו רוצים ממש להזרים לשם את הדם, את הצ'י. נשים שם את תשומת הלב. עוד פעם אחת לכל כיוון. שאיפה גב עגול, נשיפה שמאלה. שאיפה גב עגול. נשיפה שולחן ישר ואז פיתול ימינה. ואז אנחנו משאירים את הראש למטה. מקרבים את הפיסוק שלנו. ורגע מיישרים את הרגליים, נותנים לגוף להיות תלוי. ואז מכופפים ברכיים ועושים קצת ניעורים של השכמות שלנו, של הראש. ואז מצד לצד. יופי, ואז חוזרים אל האמצע, כפות ידיים על כפות רגליים. 2 נשימות ואז עולים. שאיפה, נעלה עם הידיים, נאסוף את צ'י של השמיים. נוריד את זה. ולאט לאט נרים את הידיים, וכמו ננסה לחבק איזה כדור או עץ. נרפה את הכתפיים. וננסה להיכנס פה לכמו מדיטציה בעמידה. ניקח דקה. נשים לב לנשימה שלנו.
ואז ניקח את הידיים לצידי הראש, כף יד מול כף יד, נרכך כתפיים ונעצום עיניים. איפה שאפשר עוד לרכך, להרפות כתפיים. ולאט לאט נוריד ידיים וכמו נחבק עץ נמוך. מול הדנטיין שלנו. ננסה להרגיש איזה שדה של אנרגיה בכפות הידיים. אזור הטבור שלנו. ושימו לב שהעורף ארוך והראש ממש מעל הלב. פה זה חשוב. והידיים, מנח ידיים האחרון, מעל הכתר שלנו, מעל הראש, קודקוד הראש, צ'י של שמיים, צ'קרת הכתר, הזנה רוחנית, צורך נשמתי, תכלית, הגשמה עצמית. כתפיים רחוקות מהאוזניים, בתוך השקע שלהן. עורף ארוך. ולאט, לאט, לאט נוריד את הידיים. נשים לב מה קורה לגוף. ממש בסלואו מושן. יפה, יפה, כל הכבוד. ניקח עוד חצי דקה, אפשר להניח יד על יד באזור הבטן התחתונה שלנו.
יש לנו שלד אנרגטי, גוף אנרגטי. יש כל מיני מודלים של ערוצים אנרגטיים. מה שהכי מוכר זה הזנגפו, ה-12 ערוצים של 12 האיברים. אבל מתחת לזה יש תשתית עוד יותר עתיקה, שזה השמונה ערוצים הראשיים. בעצם יש לנו את הערוץ היאנג של היד, ואת הערוץ היין של היד. זה נקרא לינקינג וסל, הערוץ המקשר, אוקיי? יין, יאנג. זוכרים? המשך לשיעור קודם, יין, יאנג. הערוצים האלה מזינים אנרגיה שנכנסת דרך הכף יד, כמו רגשות ואת הסביבה שלנו, אל הלב. וגם יכולים לפלוט אנרגיה. הערוצים של העקב, זה נקרא היל וסל, יש לנו יין ויש לנו יאנג. חיצוני זה יאנג, פנימי זה יין. אוקיי? וכמו שאמרתי, כמו שיש לנו פה את הנקודה של הלאו גונג, יש לנו פה נקודה של היונג צ'ואן, זה הבאר המבעבע, שבעצם דרכה אנחנו יונקים אנרגיה ופולטים אנרגיה מהיאנג. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. אז יש מסלול שאנחנו יכולים לעשות שמחכה את התנועה של האנרגיה. זה נראה ככה. אני בהתחלה מכניס מהיאנג אל הגב, ואז על הערוץ היאנגי של היד, ואז ערוץ יין, ומפה אל היין, זה היין וזה היאנג, אז אני עובר על היין ומוציא דרך הרגליים, וזה נראה ככה. אוקיי? בואו נעשה את זה ככה איזה 10 פעמים, וממש נחכה את התנועה של האנרגיה בכל הגוף. אז אנחנו מתחילים מהעקב, עולים, הערוץ היאנגי, עד שאיפה שמגיעים, אוספים את זה, ואז יאנג, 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 ומפה אני מסובב, ואז יין, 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 ומלטף את הערוץ היני אל פנים הרגל, ושוב, יאנג, עוטף את זה, ומוריד ליין, ושוב. מכניס, גב היד, ואז פנים היד, מהעורף, עוטף את הגולגולת, פנים, יין, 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 אמצע הגוף ופנים הרגל. ואנחנו ממשיכים לעשות את כמו המעגל המיקרוקוסמי. יאנג, ואז מסובבים ליין, גולגולת, פנים. נעשה את זה עוד פעמיים. שאיפה ליאנג. פעם אחרונה.
יופי. עכשיו כמה קידות, נרים את הצ'י. קדימה, ואז נכופף ברכיים, נדחוף אותם קדימה, אגן קדימה, וחזה, שוב. כפיפה קדימה, רגליים ישרות, ואז ברכיים, אגן, חזה. אנחנו עושים כמו תנועה של זחל. אבל עם הברכיים, והאגן, והחזה, וחזרה. עוד פעמיים. יופי. נושיט את יד ימין. טפיחות על הגוף. גב היד. פנים היד. בית חזה. אנחנו עוברים מפנים היד לגב היד. ואז הצד שלנו, בלוטות הלימפה באזור הבית צ'כי, צלעות, בטן, צד ימין, רגל ימין, מלמעלה למטה וחזרה, ושוב באותה רגל מלמעלה למטה ושוב למעלה, ורגל שמאל פעמיים, קצת על הגורגרת, עורף, ואז קצת על כל הראש. אל תפחדו, פשוט ככה לתת אגרופים או טפיחות. שחרר את זה. נלטף או נתופף על הסנטר עד החניכיים. על הלסת, תרפה את הכתפיים. ובחיבור של הלסת ליד האוזן. לחיים. עצמות הלחיים. מתחת לעיניים. שפם. אף. גשר אף. גבות. רכות. מצח, עין שלישית עד קו השיער. וקצת נחפוף את הקרקפת, כמו נגרד. עיגולים, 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 עיגולים. נגרד קצות העצבים שלנו. נמתח קצת את האוזניים.
למעלה ולמטה. ונשחרר. עכשיו 5 פעמים נזרוק הכל. ונסיים עם זה. שאיפה, נכניס אוויר. נשיפה. שאיפה. נכופף ברכיים. ולשכב על הגב. להרפות.
ולאט לאט נכופף ברכיים ונקרב אותם לבית החזה. אז נפיל את הברכיים שמאלה ונסתכל ימינה, נעשה איזה פיתול טוב. ואז לאמצע, בצד שני. לאמצע, ונתגלגל לישיבה. קח לנו 5 דקות של מדיטציה. נרגיש את הגוף בישיבה. נשים לב עכשיו איך אנחנו מסיימים ומסיימות את התרגול. איך הגוף מרגיש. נשים לב לנשימה. וניקח 2 דקות להרגיש או לשמוע את הצלילים. ואז נניח 2 ידיים על הלב. ואפשר להוקיר תודה על משהו אחד שיש לנו בחיים.
אז ניקח כפות ידיים זו את זו, נרכין את הראש, ונודה על הזכות להיפגש פה גם ביום חורפי כזה, לתרגל יחד, ונאחל שהתרגול יטיב איתנו, ישרת אותנו ואת כל הבריות. תודה רבה. איך? תודה.